האגדה שנלמד, אגדה מפורסמת מאוד, שעוסקת בשינה של חוני המעגל או חלומו של חוני המעגל. היא מופיעה גם בבבי וגם בירושלמי, והיחס בין שתי האגדות הללו מאלף ביותר. למען האמת, אחרי שלומדים את הירושלמי, האגדה בבבלי מקבלת משמעות שונה לחלוטין, זאת אומרת, היא אגדה שהקונטרסט והניגוד בינה לבין הירושלמי הוא מפליא. אז קודם כל נמצא את האגדה הזאת בירושלמי, שזה בנוי על המשנה שמספרת על עובדה דחוני. כן. בוא נראה. אומרת הגמור, זה נמצא בפרק ג' מלכות תענית, מסכת תענית, הלכה תת. אמר רבי יהודה, גירי עדן חוני המעגל, בר ברי דחוני המעגל הווה. סמוך לחורבן בית המקדש. אז עכשיו הגמרא מספרת על חוני. אנחנו יודעים שחוני המעגל שמופיע במשנה, הגמרא אומרת שהוא היה הנכד של חוני המעגל הקדום. זאת אומרת, כנראה הדפוס התנהגות של חוני המעגל שהוא מאופיין כחסיד. יש לנו את החכמים ויש את החסידים, כמו רב חנינא בן דוסא, רב פנחס בן יאיר. זאת קבוצה של אנשים שהם חכמים, אבל יש גם מעשי חסידות ודפוסי אורח החיים שלהם. הם בפרישות יתרה ויש בהם קשר ישיר עם הקדוש ברוך הוא בתפילה וכיוצא בדברים האלה. אז התופעה או הטיפוס מעין חוני המעגל הוא מורשת מבית ראשון מחוני המעגל סבו. הוא מספר את הגמור את חוני המעגל וסמיך לחורבן בית מוקדשה. נפק לטורה לגבי פועלי. הוא יצא לשדה עם פועליו עד דהות המן. היינו בהיותו בשדה, נחת מיטרה, ירד גשם, ברגע שירדו הגשמים, אין טעם להמשיך להשיג את הפועלים, אתה משחרר את הפועלים הביתה. מה עשה אותו חוני? עלי למערתה, מנייטיב, נם ודם אחלי, ועבד שקיע בשינתי שוב אינשנין, עד אחריו בית מוקדשה, ואית בני זמן תניינו. היינו ביותו שם במערה, נם, נפלה עליו שינה, ישן 70 שנה. 70 שנה, לא 70 שנה מדויק, מפני שאנחנו יודעים שעד שנבנה בית המקדש, עברו קצת יותר מ-70 שנה. זאת אומרת, התחילו לפי מחורבן ירושלים עד בניינה, או תחילת בניינה, עברו 70 שנה, כמו שאומרת הגמרא במסכת מגילה, כמדף יומי של מחר. מכל מקום, 70 שנה זה תקופה שלמה, באופן שהוא ישן לפני חורבן הבית וקם אחרי בניין הבית. לסוף שובעין שנין התארמין שנתי, נפק לימין מארתה וחמה אלמה מחלף. דיינו, התעורר משנתו, יצא מן המערה, רואה עולם חדש. במה זה בא לידי ביטוי? זווה דה וקרמין, אבידה זיתין, זווה דה וזיתין, אבידה זרו. זאת אומרת, כל התוואי של החקלאות השתנה לחלוטין. מקום שהיו פעם קרמים נעשו זיתים, מקום שהיו זיתים נעשו קרמים, או שנעשו שדה לבן. בקיצור, כל פני הארץ השתנו. הארץ חדשה, יצא לארץ חדשה. שאלי למדינתה, או אלי למדינתה, שאל לאנשים בעיר, אמר לו, מה קלה בעלמה? מה כל יש בעולם? מה קורה? מה הולך היום? איזה חדשות יש? אמון לי, ולטעתי אדם, מה קלה בעלמה? אתה לא מכיר את מה שמתרחש, אתה שומע חדשות, אתה לא יודע מי נגד מי, אין קורונה, יש קורונה, אתה לא עוקב אחרי התפתחויות. אז שאלו אותו, מי אתה? אמרו לי, אז הוא אמר, לא, הוא אמר, אני לא יודע מה קורה. אמרו לי, מי אתה? מי זה האיש שלא יודע מה כל יש בעולם?
והוא לא יכול להיות מן העולם אם הוא לא יודע מה כל יש בעולם. זאת אומרת, גם האדם המנותק מן העולם, הוא חייב לדעת את העולם שלי, הוא מתנתק ממנו, אבל אפילו גם את זה לא היה. אמר לו, חוני המעגל, אני חוני המעגל. עכשיו, פה מגיע הקטע המעניין. אז הם אמרו, תראה, יש הרבה אנשים שמסתובבים ואומרים שהם המשיח, יש אנשים שאומרים כל מיני דברים. תביא עוד, תראה לנו. חוני המעגל ידוע שהיה אדם בעל קדוש עליון, צדיק, שבאו בעקבותיו ניסים, הרי לא בכדי הוא נקרא חוני המעגל, מפני ש... ירדו בזכותו גשמים, או בתפילותיו גשמים, אז הוא אומר, טוב, נראה, אמרו לי, שמען, אנחנו שמענו על חולי המעגל, בואו מתקופת בית ראשון, והביאה לי לעזרה, והיא מנהרה. כשהוא היה נכנס לעזרה, העזרה הייתה מהירה. הסתבר לפי זה, שבזמנם, העזרה כבר לא העירה. זה לא היה מה שהיה בימים ראשונים. בית ראשון, על אף חטאיהם, מכל מקום הייתה שם שכינה, כמו שאומרת הגמור ביומה, עשרה דברים שבין בית ראשון לבית שני. אחד מהם זה סילוק שכינה. הוא אומר, עכשיו העזרה עם כל הניסיונות, עם כל מה שבנינו, אנחנו לא מדברים על בניין הורדוס, אנחנו מדברים על הבניין הראשון. מכל מקום, זה לא זה, זה לא... אנחנו מרגישים שאין פה את ההערה, וכשחוני היה בבית ראשון שם, אני חושב, תקשבו על זה, שעברו למעלה מ-70 שנה, אחד הידיעות שהם ידעו, זה שכשחוני... המעגל של בית ראשון נכנס לעזרה, היא הייתה מהירה. זה הדברים שעוברים בזיכרון, זה רק בגלל שיש חסר עצום בבית השני. בית ראשון, גם בסופו, אנחנו יודעים שהמצב לא היה טוב, הוא היה מצב גרוע ביותר, הרי כתוב על בית ראשון, הועמד צלם בהיכל, אומרת הגמרא, זה גם בבבלי, ברמיזה, אבל בירושלמי, האמת זה מפורט, גם בבבלי כתוב, אבל מנשה העמיד את הצלם בהיכל, שיקוץ משומם, עליו מדבר דניאל, זה מנשה. ומזמנו של מנשה לא הייתה התאוששות, על אף השנים של יושיהו, אבל המצב היה הלך והידרדר, השכינה הלכה ונסתלקה במסגרת 10 המסעות שנשאה השכינה, כמו שהגמרא בראש השנה מתארת, היא הלכה ונסתלקה. מקרוב למפתן, מפתן עד על החומה וכן הלאה, עד שישבה בהר, וזה בזמנו של יחזקאל, בזמנו של יחזקאל, 3 שנים לפני החורבן. זאת אומרת, יש סילוק שכינה. אבל הם עוד זכרו, וכשהם בונים את הבית השני מתוך תקווה שגדול יהיה כבוד הבית האחרון מן הראשון, אז הוא לא. הוא לא, לא גדול כבודו, מפני שבני בבל לא עלו. אנשים נשארו, והמקום הראשון, כמו שמתואר בספר עזרא, או בספר נחמיה למען הדיוק, כאשר היה חנוכת הבית, אז כל הבוכים היה יותר חזק מכל השמחים. עכשיו, כל הבוכים זה כולם זקנים, פלוס, 80 פלוס, שהם יכלו עוד לזכור, והקול שלהם יותר חזק מכל השמחים בחנוכת הבית. פירושו של דבר שלא היו כל כך הרבה שמחים שם, או שזה לא שמח אותם, או שהפער בין מה שהיה, לבין מה שהם הצליחו לבנות, הוא כל כך גדול, שהצער הוא הרבה יותר גדול מהשמחה. אז לכן, ודאי ובוודאי שאנשים שיש להם תקוות גדולות, ומה שהם הצליחו לעשות במו ידיהם, הוא באיזשהו מקום די... הוא לא מממש את מה שהם מבקשים, הוא לא מממש את מה שהם ציפו לו. במקרה כזה, השתמרות של זיכרונות מן העבר, איך שגם בית ראשון, כשהוא היה בשפלותו, היו אנשים שכשהיו נכנסים לו, אז חזרה העזרה להעיר, הדבר הזה הוא זיכרון שעובר. שייתכן שיום אחד יקום אדם כזה, שגם כשהוא ייכנס לעזרה היא תעיר. טוב, הרי צריך לזכור שגם בבית ההוא, בבית שני היה בן בנו של חוני, כן? זה יכול להיות שכשהוא נכנס לעזרה היא מהירה, אז הוא אומר, אם אתה חוני, בוא נראה אם אתה יכול לעמוד בסטנדרטים של הבן שלך, אבל ההנחה יותר שזה לא מהיר. והם צריכים מישהו מן העבר שיחזור ויחדש את ימי העזרה כפי שהייתה בסוף בית ראשון. מה היה? אומרת הגמורה, על ואנהרת. נכנס לעזרה,
והיא העירה. ואז מסיים את הגמורה, קרי על גרמי קרא על עצמו בשוב השם את שיבת ציון. היינו כחולמים. שמתפרש לפי הגמרא פה. השם שב את שיבת ציון, אנחנו לא היינו שם בכלל. אנחנו היינו בחלום. בשעה שהשם פעל את כל הפעולות האלה. זה פירוש מחודש מאוד לפסוק הזה. אנחנו נראה שבבבלי יש פירוש עוד יותר מחודש, או יותר מפליא. אבל לפומרי אתה ממה שעולה פה מן הגמרא. בשוב השם את שיבת ציון, אילו שחזרו וראו בקוממיות ישראל בעקבות שיבת ציון, הם רואים את הדבר הזה כחלום. זאת אומרת, כאיזשהו דבר שבהיותם בגלות לא תיארו. רק תחשבו על זה שאנשים לפני 70 שנה, לא קצת יותר מ-70 שנה, נניח צורך העניין 80 שנה, בזמן הזה בפולין, בגרמניה, בכל המקומות, לא חלמו על מה שאנחנו יושבים פה היום, על מדינת ישראל כפי שהיא היום. שלא נדבר על מה שהיה לפני 400 שנה, מי חשב, מי ראה כזאת, מי שמע כאלה. זה פשוט התחדשות שהיא פלא, פלא גמור. ולכן כאשר אתה עומד פה היום, ואתה משווה למה שהיה בעבר, אז בעצם יש לך פה, הדבר הזה הוא כאין חלום. שבחלום אתה יכול לדמיין מה שאתה רוצה, אבל כשהמציאות היא מעבר למה שיכולת אפילו לחשוב עליו ביותך בזמן הגלות, זה בחינת חלום. אז זה הפירוש הפשוט. האנשים ששבו מגלות בבל אומרים את האמירה הזאת. אבל חוני נותן פירוש אחר לחלוטין. המאורעות שעברו מבחינתו, שבשוב השם שיבת ציון, כאשר כל המאורעות הללו עברו, כמה הרפתקאות עברו על העם הזה, הבית נחרב, עם ישראל יצא לגולה, נטבחו ממנו רבבות, הוא ירד לבבל, עלה חזרה לארץ ישראל, חזר והקים את המקדש. הוא אומר, במשך כל התקופה הזאת, מה שאני הייתי, או שאני הייתי בחלום. אני לא הייתי שם. ובאמת מבחינתו של חוני, הכניסה לבית שני, בדיוק כמו כניסה לבית ראשון. זה שכל הסביבה שלו השתנתה לחלוטין. זה שהעולם מתקדם, זה נכון. אבל ביחס במדרגתו של חוני, במעלתו של חוני, הוא נשאר איפה שהוא היה. כאילו המערה הזאת שמרה על אותו איש, שהוא איש קדוש, איש שהנוכחות שלו בעזרה, היא מנכיחה את השכינה, השכינה באה לכבודו, לא לכבוד אף אחד אחר. האדם הזה הוא זה שנשאר, מפני שבו לא פגעו שיני הזמן, או הגלגולים, המעברים שהיו, והחורבן והבנייה של בית המקדש, היא משאירה אותו מבחוץ, הוא עומד כמות שהיה. וזה ההשלמה של המקדש. אשר על כן, הדורות שחזרו למקדש, וכמו שאמרנו, כפי שכתוב בספר עזרא או נחמיה, הבית השני לא היה כמו הבית הראשון, מבחינתו של חוני אין הבדל, כי כשהוא נכנס, הבית הראשון חוזר ומאיר. וזה הפירוש שהגמרא נותנת פה לבשוב השם שיבת ציון אין לי כחולמים. ההקשר של ההגדה, פה פחות מעניין אותי, יותר מעניין אותי הבבלי, כי זה מה שאני עכשיו לומד, אבל ההגדה הזאת היא חייבת לעמוד ברקע ההגדה הבבלית. אם כן, אם אנחנו נראה את האלמנטים שיש פה בהגדה, חוני ישן 70 שנה, אין הסבר למה זה היה צריך לקרות, אבל מאיזשהו מקום אנחנו למדים שזה כדי שחוני לא יעבור את כל תהפוכות הגלות, וחזרה לגאולה, אלא חוני שהיה בבית ראשון ימשיך בבית שני, כאילו יש רצף. והרצף הזה מתבטא, כמו שאמרנו קודם, בכניסה שלו לבית, היא חוזרת ומהירה כמו שהייתה, דבר שלא היה כשהוא לא היה שם, כשהוא עוד לא הגיע. הדבר השני, אדם שמנותק מחברתו לחלוטין, העולם ממשיך בלעדיו, יש לו בן בנו, בן בנו גם חוני המעגל, יש צרות ותמיד יהיו, תמיד יש בעיות של גשם, אין בעיות של גשם, בארץ ישראל למטר השמיים תשתה מים, כמו שאנחנו יודעים פרשת ויהיים שמוע, ותמיד צריך אנשים שיעוררו את העם לתשובה, ותמיד צריך שיהיה אדם הצדיק שהוא קרוב לבוראו בחינת החסידים, שמתפללים והקדוש ברוך הוא מוריד גשמים בזכותם,
כל התופעות הללו היו ויהיו. אבל השינוי שהיה פה בחורבן וקוממיות ישראל בארצו, שזה שינוי דרמטי ביותר, אנחנו יודעים שזה חזר ונשנה שוב, ומייחלים שזה לא יקרה בשלישי. השינוי הזה הוא שינוי מאוד משמעותי, הוא משנה את כל פני הארץ. הארץ היא חדשה. כשחוני יוצא, הוא לא מכיר את המקום שהיה בו. עכשיו, זה לא רק במי שעברו 70 שנה, אלא במסגרת ה-70 שנה, לא, יש 70 שנה שעברו, בתוך בית ראשון עברו הרבה פעמים 70 שנה, אבל שינוי דרמטי כמו חורבן הבית לא היה. זה שבתוך 70 שנה אנשים מחליפים משדה, מנטע לשדה זרע, שדה זרע, הדברים הללו קורים, זה פשוט תהליכים טבעיים. אבל חורבן בית המקדש ובניינו זה שערה, זה פשוט ביטול וחידוש. קדושה הראשונה, יש ביקוח עם קדשה לשעתה, ולא קדשה לעתיד לבוא, קדשה לשעתה, ולעתיד לבוא. להלכה אנחנו אומרים שאומנם בקדושת המקדש במקומה עומדת, וקדושת ארץ ישראל, זה טליה בפלוגתא, אבל החורבן הבית הוא דבר ענק. מבחינתו של חוני, הבית קיים, לא השתנה. מה הכל יש בעולם? אז הם אומרים לו, מה, לא שמעת? אתה לא יודע שאנחנו בכלל לא הדור הקודם? אנחנו פה בבית מקדש חדש? הוא אומר, אני חוני. לי זה לא השתנה כלום. הוא אומר, בוא נראה, נכנס, לא השתנה כלום. זאת אומרת, יש מבחינתו גם רצף בהשכנת השכינה. דיינו, הנוכחות האלוקית שמתבטאת בקרבה לאדם הצדיק, מתקיימת ברצף. והוא בשביל זה צריך לא להיות שותף לכל התהליכים של השבר והבניין. על ידי זה שהוא לא מעורב בתוך העניינים הללו, הוא לא מודע לכל בעולם שמגלגל את הדברים, מנתק אותו מן העבר ומעמיד אותו בכאן ועכשיו, אלא הוא מעל הזמן. הוא חי מעל, הוא לא שומע את החדשות, הוא לא מעורה בתוך החברה, הוא יכול להביא את העבר אל תוך ההווה. זה מה שעולה מהאגדה הזאת, וזה בשוב השם שיבת ציון. זה מעמד, דבר מדהים. הוא מעולם לא גלה, אצלו מבחינתו הוא לא שם, אלא הוא ממשיך להיות קיים. כמו שהוא, מבחינתו האירוע הוא כמו שהיה. וזאת הבטחה שהקדוש ברוך הוא יחזיר, הוא מחזיר את נוכחות עם ישראל בארצו. היה איזושהי חריגה זמנית, והכל חזר לכמות שהיה. אז זה מה שעולה מן הירושלמי. אבל אפשר היה להאריך בצד קצת יותר בניתוח, אבל כיוון שעיקר ענייני הוא בבבלי, שנתחיל אותו, אז זה הרקע להגדה הבבלית. כן, שאלות. מה ההבדל בין אם יש לך שדות פה, כרמים פה וזיתים, כרמים בדרום וזיתים בצפון, ועכשיו אתה רואה זיתים בצפון וכרמים בדרום. אתה מגיע למסקנה שאתה ישנת 70 שנה, או בעצם העולם השתנה. ובמקום לבנות את בית המקדש מאבני שיש, בנו אותם מאבנים אחרות. מה זה משנה? הוא לא, התפאורה החיצונית לא מעניינת אותו. מה זה משנה? קדושת בית המקדש לא תלויה באיזה קבלן בנה אותה ובסוג האבנים שנבנו בה, כן? קדושת בית המקדש היא קדושת המקום, וזה שעובדים בו את עבודתו. וכשחוני מגיע לבית המקדש, והוא מאיר, מבחינתו לא השתנה כלום. זה שהוא שם לב, בוודאי שהוא שם לב, לא הכיר שם אף אחד. לא ידע מה כל יש בעולם, לא מכיר את השיח. לא מכיר את מה שהולך. עכשיו, האגדה הבבלית היא הרבה יותר ממוקדת במה שקורה. אגדה מפליאה ביותר, מלאה קשיים כרימון. אז אנחנו נתחיל לראות אותה. הגמור בדף כף ג' כן, יש פה את כל הסיפור על חוני עם האגוגה וכל העסק הזה, אבל זה, לא נתעסק בזה. אומרת הגמרא, כן, זה אחרי הסיפור המפורסם של חוני
גשמים, שמעון בן שטח וכל זה. אחרי זה כתוב כך, אמר רבי יוחנן, דף כ"ג עמוד א', כל ימיו של אותו צדיק היה מצטער על מקרא זה. שיר המעלות בשוב השם את שיבת ציון היינו כחולמים. אמר, מאיקה דניים שיבין שנין בחלמה? כך פותחת האגדה. שיר המעלות בשוב השם את שיבת ציון היינו כחולמים. הפסוק שבו מסיימת האגדה בירושלמי היא הפסוק שבו פותחת האגדה בבבלי. אלא מה? ששאלתו של חוני פה היא שאלה עומדת לבירור. מאיקה דניים שיבין שנין בחלמה? האם יש מי שישן 70 שנה בחלום? מה זאת אומרת ישן 70 שנה בחלום? שיר המעלות בשוב השם את שיבת ציון, אז אחרי שוב השם את שיבת ציון היינו כחולמים, זה פשוטו של מקרא, כמו שאמרנו קודם. אצלו שיר המעלות בשוב השם את שיבת ציון, היינו במשך 70 שנה כחולמים. בזמן ה-70 שנה היינו חולמים, היינו סובלים אולי, אבל לא חולמים. החלום הוא בתיאור של הפער בין המציאות שאנחנו עומדים בה אחרי אותם 70 שנה, לבין מה שהיה ב-70 שנה, אבל זה לא הבעיה של חולמי. מאיקה דניים 70 שנה בחלמה. זאת אומרת, הניים, ה-70 שנה שבהם הוא ישן, הם חלום. הוא חולם 70 שנה, או נם 70 שנה ביותו במעמד של חלום. איך הוא למד פשט בפסוק? איך הוא הבין את העניין הזה? זה לא הדיון. זה אחד, אבל מה נאמר? טוב, בסדר, יש לו קושי. שיר המעלות בשוב השם את שיבת ציון, היינו אז, עד שלא שב השם את שיבת ציון, היינו כחולמים. נניח שנדחוק בפסוק ככה, מפרשי הפשט, בטח לא למדו ככה. אבל בסדר, טוב, זה דבר אחד. אבל כל ימיו היה הצדיק מצטער על הפסוק הזה. מה, אתה לא, פתח רשי, תראה פשט אחר, נגמר הסיפור. אתה לא צריך, זה לא הכוונה. מה יש לך להצטער? עכשיו, כל ימיו הייתי מצטער, או כל ימי הייתי מצטער על הדבר הזה, מפורסם מאוד, מה? אם מתי יבוא זה מקרא לידי והקיימנו, מי זה היה? רבי עקיבא, זה הגמרא בברכות, בסמך א'. אז אדם שמצטער כל ימיו, זה מעסיק אותו. מטריד אותו. אדם שיש לו מצטער ליישב איזה קושי, אז הקושי הזה ממלא את חייו ומעסיק אותו. מה מעסיק את חוני כל ימיו? אומר רבי יוחנן, כל ימיו של אותו צדיק היה מצטער על מקרא הזה. זה הדבר שהטריד אותו. שיר המעלות בשוב השם את שיבת ציון, היינו כחולמים כל 70 שנה. יכול להיות שאדם ישן 70 שנה בחלום. על זה הוא יצטער כל ימיו. זו שאלת פשט. באמת זה תימה, מה הולך פה? אז בזה האגדה מתחילה. עכשיו שימו לב, כמו שאמרתי קודם, שנקודת המוצא של הגמרא פה היא נקודת הסיום של הגמרא בירושלמי. מה עוד שפה מדובר על חוני המעגל בן בנו של סבו, כן? ככה מהרצף אנחנו רואים פה שזה לכאורה אותו חוני, כי שם לא מוזכר פה שהיה לו סב בבית ראשון. כל פנים זה דבר משונה ביותר. אבל נתקדם. מה? זה החוני שעשה את המעגל, של להוריד את הגשמים, שמפורש בירושלמי, שזה הנכד של חוני, של בית ראשון. כן, הרי בזמנו של שמעון בן שטח. כן, אבל זה יכול להיות בן של החוני המעגל של הסיפור הקודם. אבל די ברור, בבבלי לא מופיע שהיה חוני המעגל של בית ראשון. הבבלי לא העלה את הדבר הזה, ברור שמדובר באותה אישיות. הלא הוא חוני המעגל המפורסם בזמנו של שמעון בן שטח, שהיה נשיא או אב בית דין, תלוי בתרי לישנה בירושלמי, על משנה חגיגה, גם בבבלי זה ככה, מי היה נשיא מאב בית דין, יהיה העניין אשר יהיה. מדובר פה בזמנו של ינאי, אלכסנדר ינאי, כן? אלכסנדר ינאי היה דור שלישי של אחי שמעון מהמכבי, הבן של בן. אז זה המצב.
זאת אומרת, בזמן שישראל יש מידה מסוימת של חירות. טוב, אז האחרוני הזה, זה הנידון, הקשה קושיה, הצטער כל ימיו על קושיה שאנחנו לא מבינים מה היא בכלל. כן. כן, אבל למה לקרוא את זה כך? למה? שוב ככה אני גרלתי אולי כל חיי אני אומר. כשהיינו בגלות, חלמנו על... שיר המעלות, בשוב השם את שיבת ציון, אז היינו כחולמים, אז מה? היינו כחולמים, הרי אנחנו מדברים בשוב השם את שיבת ציון, היינו בעקבות שיבת ציון, היינו אחרי ה-70 שנה, היינו כחולמים. היינו כחולמים מתי? אז מה זה כחולמים? חולמים. זה הדיוק מהכחולמים. לא, אבל הרי הפשטות של הפסוק, היא כמו שאמרתי, תסתכל במפרשי הפשט, ברש"י, בן עזרא, בכל המפרשים. זה נכון שיש אפשרות גם להסב את, היינו כחולמים על מה שהיה עד ששב השם את שיבת ציון. או אנחנו יכולים לומר שהועיל והשם שב את שיבת ציון אחרי 70 שנה, אז נמצא שבמשך 70 שנה היינו במצב של כאין חלום. אבל למה היינו כאין חלום? היינו במצב של סבל, לא מצב של חלום. באיזה מובן זה חלום? במובן זה שחלמנו שמה שיקרה יקרה, או במובן זה שהיינו כל כך טרודים לשרוד, שלא חשבנו בכלל שמה שיקרה יקרה. ובעקבות מה שקרה אנחנו עומדים כאילו מה שמתרחש לעינינו יכול היה להתרחש רק בחלום בגלות. שזה חוזר לפירוש הראשון שאמרתי. על כל פנים זה משונה, ועוד להצטער על זה כל ימיו. אתה רואה מה היה? נגמר. טוב. נתקדם. אומרת הגמרא, אמר, כן, אז הוא ממשיך, אז על באורחה, כן, כי האדם כל ימיו מצטער, אז הקדוש ברוך הוא צריך לענות לו. בפרט אם הוא צדיק. אמרתי לכם, חוני מהצדיקים. הוא תלמיד חכם גדול וכולי, אבל הוא גם צדיק, הוא צדיק נסתר, הוא צדיק לא נסתר, הוא צדיק גלוי, הוא צדיק שעושה מופתים. הוא לא שייך לתוך, הוא לא שייך לאנשי כנסת, אלא הוא לא נכנס לסנהדרין. הוא איש בית מדרש. הוא לא נוטל תפקיד ציבורי של מנהיג, של רב קהילה או של מישהו אחר. הוא אדם פרטי, כמו הנכדים שלו, אנשים פרטיים. אבל הפרטיות שלו זה שהוא לא קובע מדיניות פה ושם, קובע איך התנהלו העניינים, אלא מדי פעם הוא נכנס לבית המדרש, שואלים אותו איזה קצות קשה, איזה רב קיבא איגר, הוא במקום פרק להם איזה פתרון גאוני ועולה. זה חוני, כן? זה היה האיש. זאת אומרת, הוא לא איש שהוא מעורב בתוך החברה גם מטבעו. אבל צריך להכיר את האישיות. הוא מכיר את צרותיהם של ישראל מפני שהוא לא בתוך החדשות. מישהו רואה את הפנים העצובות של האנשים, הוא רואה את הצרות של האנשים. כשהם צריכים גשם, שולחים אליו, אומרים לו, רבנו, אנחנו צריכים גשם. רגע, מה, אתה לא צמא? לא, הקדוש ברוך הוא לא נותן, אז אתה לא צריך לקבל. אבל כשמישהו מבקש, אז הוא הולך ומתפלל. זה האיש. אז לכן הוא לא קובע תענית בראש חוצות, הוא לא מהאנשים שמנהיגים את הציבור. זה הצדיק. הצדיק שחי מחוץ לחברה, וכל עניינו הוא הטבת החברה. אנחנו נראה איך זה מתפתח, אבל זה צריכים להבין שעליו מדובר. טוב, אומרת הגמרא, אז הוא הולך בדרך, חזי לעוגב הדקנת החרובה. הוא רואה אדם נוטע חרוב. מכל העצים שהוא בחר לטוע, לא בחר לטוע אל החרוב. למה? בהגדה המפורסמת, בויקרא רבה, על כי תבואו אל הארץ ומטעתם כל עץ מאכל. מסופר על אדם שנטע, זקן, שנטע תאנה, אומר לו אנדריאנוס, יקרצת, הוא אומר לו סבא, סבא, יקרצת, לא אפלת, זאת אומרת, אם היית חרוץ, ובגיל צעיר היית נוטע, לא היית עכשיו צריך לטוע. הוא אומר לו, אתה יודע איזה חרוץ הייתי? עשרות תאנים נטעתי. כמו שנתתי בצעירותי, אני נוטע בזקנותי, והסיפור מפורסם שם.
אבל אדם שהולך וליטוע עץ חרובים בגיל מבוגר, מה התועלת? מה הסגולה של עץ החרובים? כותב רש"י, אומר רש"י על עץ החרובים, שהוא נותן פרי, הפרי הראשון שלו זה פעם של לוטיין, עד 70 שין, לוטיין פירה בתאינה קמייטה. אתה לא נוטע יחור של חרובים, בעוד 70 שנה אתה תראה את הפירות הראשונים. כבר אין לך בעיה של אורלה, הכל בסדר. זה מובטח, אבל אתה צריך להיות זקן. עכשיו אתם יודעים שהחרובים הם קשים, כן? מי שאי פעם התנסה בחרובים, אני יודע שחרובים הם קשים. חרובים, פורש בגמורה בשבת בקוף נוני, זה מאכל בהמות. היו קודשים אותם, מרקחים אותם בשביל הבהמות החמורים, הירים הקטנים, כדי שיוכלו אותם. חרובים זה מאכל עניים. וחרובים זה ממתיק, זה ממתיק, במקום, אם אין לך תאנים, אין לך תמרים או דברים ציבוקים או דברים כאלה, אז אתה נותן לילד, שם אותו במים, נותן, מקווה לטוב, ונותן לזה לילדים לאכול את זה. היום מי שסובל מבעיות בריאות, אז במקום לשתות שוקו, הוא שותה עם שוקו של חרובים תכונים, ואנחנו לא נעריך, כן? יש בזה תועליות, כן? זה פותר בעיות מעיים למי שסובל מזה. אבל מעבר לזה, זה לא היה המאכל הסטנדרטי. מה אתה נוטע חרובים? מה הולך פה? זה מה שהוא שואל אותו, פוגש אותו. הוא בשוק. עכשיו, לא מדובר באדם צעיר. מתוך הסיפור אנחנו מבינים שהבן אדם כבר היה אחרי פנסיה, כן? ואף על פי כן, נניח לצורך העניין, אדם בן 70, 60, נוטע חרובים, כך שבגיל 130 הוא יוכל לאכול את החרוב הראשון, כן? שזה הוא צריך מערכת שיניים סביבה. כספק, אם בגיל הזה הדבר יעמוד לו. מה? אז הוא עומד פה מול הפנומן הזה. זה הקדוש ברוך הוא זימן לו. זימן לו כתירוץ לכל ימיו היה מצטער, כי מיד אחרי נטיעת החרובים נסתיימו ימיו של חוני. זה התירוץ שלו. או הוא זכה לממש את הצער שהיה לו כל ימיו. מה קורה? אז נראה בגמרא. אומרת הגמרא, מי כדנאים שיבין שנים בחלמה, יום אחד ואזיל באורחה, חזי להוגב עדה ונטע חרובה. אמר לי, היי, עד כמה שנים תאין? אמר לי, עד 70 שנים. אמר לי, פשיט עליך דחיה עד 70 שנים? זאת אומרת, ברור לך שאתה תחיה 70 שנה כדי לאכול מהחרובים האלה? אמר לי, אי גברה, אלמה בחרובה אשכחתי, כי היחיד אשת לי אבהתי, שתי לנמי לבריי. כנראה מסורת משפחתית שהם נוטי חרובים. הוא אומר, אני כשבאתי לעולם, גדלתי פה, מצאתי עולם עם חרובים, אני כשאני עוזב את העולם, אני עוזב את העולם עם חרובים. גם אני צריך לתרום את חלקי לדורות הבאים. כמו שאבותיי, גם הם שתלו עבורי חרובים, והם לא זכו ליהנות מהם, אני שותל עץ חרוב לדורות הבאים. אני יודע בוודאות שאני לא אהנה ממנו. בזה זה חלוק מהתאנים בסיפור של ויקרא רבה. הוא מראש נוטע נטו בשביל מה שיהיה בעוד 70 שנה. מי חושב ככה בכלל? מי עולה בדעתו לטוע עץ בשביל פירות שיינתנו בעוד 70 שנה? מי לטיטע עץ בעוד, שיהיה לו פירות בעוד 5 שנים, אחרי נטע רווי, ניחא, אבל ל-70 שנה, אין לך משהו יותר יעיל לעשות? מה ההיגיון? יש לך אפשרות לטוע תאנים, תמרים, תיטע דברים יעילים, מה אתה נוטע חרובים? גם איזה גנצה, מה יצא? מה יצא? יאכלו בהמות בעוד 70 שנה קצת חרובים? אנשים עניים יהיו בעוד 70 שנה וזה מה שהם יאכלו. אתה לא יכול להועיל למה שיהיה בדור הזה. הוא אומר, אני מצאתי עץ חרובים בילדותי, זה זיכרון ילדות, את זה אני חייב שיהיה לעוד 70 שנה. אני חושב על זה בכלל. הדבר מיני יובי פלא, פוגש פה חוני פנומן. זה צריך לראות, צריך להבין את זה. מה הפשר הדבר הזה? הלאה, אומרת הגמרא, טוב, זה מה שהוא אמר לו, חוני לא מגיב, יתיב קקר החריף, תאכל סנדוויץ'.
מה נפקמין אם הוא אוכל סנדוויץ' או קארי חריפתה? זאת אומרת, הוא הוציא את הסנדוויץ' כדי לאכול אותו. כנראה הדבר הזה מעורר אצלו מחשבות, צריך לאכול על זה סנדוויץ'. אתה לשינתה, באה לו שינה. ממתי שינה באה למישהו? כן? נופלת עליו שינה. אבל שינה לא באה. הביטוי אתה למיטרה הוא ביטוי מוזר מאוד. אני לא בדקתי בכתבי היד, כי אני רק גורס פה את הגמרא, אבל צריך לבדוק את זה, זה משונה מאוד. בכל מקרה, אומרת הגמרא, באה לו שינה. ואז מה קרה? למה? צריך להבין, למה באה לו שינה? מה זה קשור אחד לשני? מה, הוא הגיע אותו באיזו סברה כל כך תמוהה, שעכשיו הוא צריך לישון באמצע אכילת הסנדוויץ'? מה, מה, מה הצירוף הזה? הוא לא מובן. אז אומרת הגמרא, נים ישן. אהדרה למשוניתה, איכסה מעינה ונים שיבין שנים. אהדרה למשוניתה, דיינו, באופן בלתי מובן, ניסי, נעשה מסביבו איזשהו מערה, נוצרה מערה סביב האיש, הוא נתכסה מעין כל, מערה שאף אחד מבחוץ לא יודע שהיא מערה, המערה בפנים הופכת להיות עולם נוצר, של חוני, הישן. אבל לא רק חוני נמצא במערה, אלא נמצא איתו עוד משהו. הסנדוויץ' הוא לא... מה נמצא איתו? יכול להיות שהוא אכל אותו ונרדם, אני לא יודע, אבל בואו נראה מה קרה. כן, אנחנו עוד מעט נראה שהיה איתו עוד משהו. הגמרא מסיבה אלומה לא מזכירה את זה בשלב זה. כי קם, הוא התעורר. עכשיו, אדם אחרי שהוא התעורר, אין לו שעון מעורר, אין לו שעון לא מעורר, אין לו טלפון, אין לו כלום. הוא לא יודע כמה זמן הוא ישן. פתאום מגלה שהוא גם לא זוכר שהוא הלך לישון לא במערה. הוא גם לא זוכר שהייתה שם מערה. אז הוא קם, הכל חושך. הוא יוצא, מוצא את הפתח, מסיבה כל שהיה שם גם פתח. כנראה אף אחד לא הפריע לו באותו זמן. יוצא מן המערה. ואז בואו תראו את התגובה, מה קרה. כי קם, חזי להוגה, ואת כמלקת מיניו. הוא רואה איזה אדם אוסף חרובים מהעץ. נפלא. עכשיו, כיוון שהדברים האחרונים שהוא זכר, שהוא הלך, שהוא בא לו השינה, היו שהיה איזה מנדו שנטע פה את החרוב. וחרוב שנוטעים אותו, אפשר ללקט את פירותיו רק אחרי 70 שנה. אז המסקנה המתחייבת היא שעברו 70 שנה, עכשיו מסתכל באיש. זה אותו איש. אז הוא בא אליו ואומר לו, אמר לי, אתו דשתלתי? מה אתה שתלת אותו? אז הוא רואה, זה אדם זקן, אוסף חרובים. מה זה אתה? אתה לא זוכר איך נראיתי? הוא בכלל לא היה דור אחר, עברו 70 שנה, מאז האופנה השתנתה. הכל השתנה, הוא רואה אותו, אותו אדם. אז אומר לו, אני? לא. אמר לו, בר בריאה, אני הנכד שלו. אומר חוני, מה שמע מינה דנאי משבעין שנים? למה הוא צריך להסיק את המסקנה הזאת מזה שהוא אמר שהוא הבן, הנכד שלו? הרי בעצם העובדה שיש שם חרובים, מוכח, שיש שם 70 שנה, כי הרי קימלן, שעץ חרובים לא מנפיק חרובים עד אחרי 70 שנה. אני חייב לומר את האמת, לא ברור לי הדבר הזה, שאני ראיתי ביישוב כוכב השחר עצי חרובים שנטעו אותם לפני פחות מ-70 שנה, והם מניבים חרובים למחביר, כן? מה? מה, מה? זה רק בדקלים אנחנו יודעים. אני לא יודע, אני לא מבין בזה שום דבר, אבל כנראה הוא אמר סברה כזאת. הרי ידוע שיש חרובים שמנפיקים פחות מ-70 שנה. אז אני לא יכול להוכיח שישנתי 70 שנה, אבל אם זה הנכד שלו, זה פשיטה שזה רק 70 שנה. דיינו, עבר דור ועוד דור, וסוף הדור השני כבר. כי הרי הוא רואה אדם מבוגר, לא רואה אדם צעיר, כי הרי הוא שואל אותו, אתה זה שנתת? אז אם הוא היה ילד קטן, הוא לא היה שואל אותו, אתה זה שנתת? אלא הוא ראה אדם שהוא יכול היה לטוע את העץ,
עם איזשהו דמיון לסבא שלו. ואם הסבא שלו הוא שואל אותה, מה אתה הולך, אתה חושב שאתה תחיה 70 שנה, אז הוא לא היה בן 20, הוא לא היה בן 15, הוא היה בן, בגיל מבוגר יותר, לכל היותר 50, משהו כזה. אז ברור שעברו פה שני דורות עד שהוא רואה את זה. כן, אז הוא הגיע למסקנה שהוא ישן 70 שנה. טוב. חזה לחמרי דהיטיאלדה לרמחי רמחי. ראה את החמורה שלו, שהולידה אדרים אדרים. איפה החמורה הזאת בדיוק הייתה? הרי הוא כנראה, אדם הולך עם החמור. אז החמור הייתה איתו במשוניתה הזאת. היא הולידה. רמחים, אף אחד לא הפריע לו לישון, הכל היה בסדר. זה לא התפזר, אבל שימו לב לסדר של ההגדה. כשהוא קם, הוא יוצא, דבר ראשון הוא הולך לעץ. הוא לא מסתכל מסביב. הרי לא כתוב איפה החמרי הייתה, האתון הזאת הייתה, והיא הולידה רמחים רמחים. גם מה היא נפקה מינה, אם הייתה לו האתון או לא הייתה לו האתון? מה זה משנה? מה זה חשוב? למה המספר הכניס פה את המוטיב הזה? הוא לא רלוונטי. לעצם העובדה שהוא ישן 70 שנה, גם אם לא היה לו האתון, או גם אם הייתה מתה האתון, ודרך אגב, זה פלא, הרי אם יוליד הרמחי רמחי, הוא זיהה את האתון של עצמו, והוא זיהה את כל הצאצאים. אז יצא שהאתון שלו ישנה איתו, היא לא ישנה, בזמן שהוא ישן 70 שנה, היא עסקה בפריריה ורבייה 70 שנה, זאת אומרת, היא הגיעה לממדים מפליאים ביותר. הדבר הזה הוא תמוע למה המספר מספר את זה. ממשיכה הגמורה, עזה לביתי. אמר לי, אמר לו, ברי דחוני המעגל מי קיים? עכשיו הוא היה מספיק פיקח להבין שאם ישן 70 שנה, יכול להיות שהבן שלו כבר בעולם האמת. אז הוא שואל, הבן קיים? אז הוא אומר לו, לא. אמרו לו, ברי ליטה, בר ביתה. הנכד נמצא. אמר לו, אנא חוני המעגל. מה אתה עושה? למה? אני חוני המעגל. מה אתה חושב שיקרה? אם הבן שלך כבר לא קיים, אתה קיים? מה הם חשבו על חוני המעגל? מת. הלך בדרך, ומת, נגמר. ישבו עליו שבעה, הבן גמר את חייו, הנכד כבר, אבא חילקיה, כמו שמופיע בהמשך הגמורה, הוא כבר מתפקד כצדיק, כתורן, או מי שמתפלל על הגשמים, ודברים מעין אלה, וזהו. אז מה, הרי, ברור שישבו עליך שבעה, ברור שאף אחד לא ציפה שתהיה. מה, אתה בא ואומר, אני חוני? אז כמו הגמרה הירושלמי, שמופיע במדרש, בראשית רבה, שזה מקבילה בבבלית, על רבי חנינה בן חכינאי שחוזר לביתו. רשב"י, הם ישבו, למדו י"ב שנה, הוא חוזר לבית, שלום באתי, אשתו רואה אותו, זהו, מתעלפת. רק באופן אופטימי, זאת אומרת, לפי תוספות שנוספו להגדה הזאת, היא גם חזרה לחיים. אבל אם אתה לא קורא את התוספות האלה, אז היא גם לא חזרה לחיים. לא עושים דבר כזה. רשב"י עושה הכנות, לפני שהוא חוזר הביתה, שולח מברק, אומר, אני בדרך, אני פה, אז כבר הם מוכנים, אז כשהוא בא, כולם שמחים. פתאום מופיע חשבות. היא לא ציפתה בכלל, זה גורם לאדם הלם. אז אתה, אחרי 70 שנה, כשאתה יודע שהבן שלך מת, אתה בא ואומר, שלום, אני חוני. חשבת שהחיים, הכל ברגיל, כן, באתי. לא מובן, לא מובן. אז הם לא האמינו לו. אחרי שישבו עליו שבעה, יאמינו לו, הרי יעקב לא האמין שיוסף חי, אז הוא יאמינו ש... איך? עזה לבית מדרש. טוב, אז שם לא האמינו לו, בא לבית מדרש. שמעינו לרבו לא דקאמר, הוא נכנס לבית המדרש, והוא שומע מה הם אומרים. נהירין שמייטין כבשני חוני המעגל. השמועות בהירות, נתנו שם איזה שיעור, מה, השמועה הזאת בהירה כמו שהיא הייתה בימי חוני המעגל. זה בסיס ההשוואה. את זה הוא היה צריך לשמוע. זאת אומרת, יכול להיות שאמרו דברים אחרים, אבל כשהוא נכנס לבית המדרש, את זה היו צריכים להשמיע לו. למה? אז השמועה, ואין בסיס, אין דבר יותר, יותר מעניין להשוות אותו אלא כשמועות שהיו בימי חוני. זאת אומרת, שלא בימי חוני, השמועות לא היו בהירות. הוא אומר, היום אנחנו מגיעים למצב
שבו שמועותינו בהירות כמו שהם היו בזמן שחוני היה. מה היה סגולתו של חוני? זה לא שעצם העובדה שהוא היה בעולם, אלא אומרת הגמרא, דחיה ואי לבי מדרש, הכל קושיא דהא ולילי רבון, עונה ומפרק לו. אתה נכנס לבית המדרש, מסתובב על השולחנות, אומר, כן, מה אתה לומד? אומר, עכשיו אנחנו לומדים שהגתר, יש לנו קושיה עצומה על השגתר. מה הקושיה? טק, במקום, פרק להם את הקושיה. עובר הלאה, הם אומרים, כן, מה אתם לומדים? אנחנו לומדים ניקוטי מוהר"ן, אנחנו לא מבינים איזה בחינה פה ושם. אומר, הוא, תסתכלו בשם, פה, שם, זה הכוונה, ובקצרה אומר להם, כולם. ממשיך הלאה, אם אחד שואל בתוספות, אחד שואל רש"י על הפרשה, אחד שואל במדרש, כל מה ששאלו, פרק, גומר את הסיבוב, יוצא. זה היה חוני. זאת אומרת, הוא היה מנהיר השמוע. עכשיו, תשימו לב להשוואה בין הבבלי לירושלמי. בירושלמי הוא היה נכנס לבית המקדש, והעזרה הייתה מהירה. בבבלי הוא נכנס לבית המדרש, והוא מאיר בתורתו את כולם. הוא לא יושב שם ונותן שיעור, וכל שאלה ששאלו אותו, אם לא שאלו אותו, הוא לא בא ואמר, רבי ישראל, אני רוצה להגיד לכם איזה חידוש מדהים. מרפסה ניגרה, נפלל, תרץ קושיות עצום, כלום. הוא עבר שם עם הלימוד שלו, חוזר ושנן את מה שהוא היה. כשפנו אליו, הוא פרק קושיות, מפרק אותם. אין, קושיה מעולם לא הייתה. זה היה הסגולתו, והשמועות היו בהירות. שמוע בהירות שאין בה מעקשים, אין בה פרחות, אין בה קשיים. כולה מיושרת. זה הסגולתו של חוני, והוא לא מאלה שמנהיגים את בית המדרש. הוא לא. הוא היה נכנס לבית המדרש. היו באים אליו בקושיות. אז זה אומר, אנחנו היום במצב, השמועות היום הם כמו השמועות אחרי שחוני תרץ אותם. באמת, חוני בדיוק נכנס לבית המדרש. אלא מה? שלא היו צריכים כבר לפנות אליו כדי שהוא יתרץ את הקושייה, כי הקושייה כבר, השמועה כבר הייתה מיושרת כמו שהייתה בזמנו של חוני. שימו לב להבדל. בזמנו של חוני, כשהוא היה נכנס לבית המדרש, מצב השמועה היה מאוד לא מיושב, עד שפנו אל חוני. אבל כאשר עכשיו חוני נכנס לבית המדרש, השמועה היא מאירה כמו שהיה בזמנו, ולכן מה לא צריך? את חוני. לא צריך אותו. כך לכאורה. או יכול להיות שכניסתו לבית המדרש היא זו שהאירה את השמועה להיותה נהירה כמו שהיא. אנחנו לא יודעים להכריע. על כל פנים זו שאלה שצריכה להישאל בשלב הזה. אז הוא כרגע לא מאיר כל דבר, אלא הוא האיר את השמועה? אז זאת השאלה. יכול להיות שכניסתו לבית המדרש היא זו שסיבבה. למה שמישהו יתבטא בביטוי הזה, כשהוא כבר לא רלוונטי, 70 שנה אחר כך ודאי יכול לשאול אותו דבר, זה שאלה מצוינת, זה שאל... זה לא משהו של תומאס אדיסון, זה לא משהו שאומרים. רק זה היה חסר. אמנו את העיר כמו של אדיסון. עברנו את השלב הזה, כן? אבל זו שאלה טובה, זה שאלתי את זה קודם. הרי אין להם בסיס להשוואה, חוץ ממה שהיה בימי אב של חוני. וכשהוא נכנס לבית המדרש, זה מה שהוא צריך לומר. אז מה משמע? שבאמת מאז שעלה חוני, שמות לא יירו. או שהאימפקט שהיה לו על בית המדרש, הוא היה כזה שהשמות היו מהירות, ואז הם הפסיקו להעיר עד שהוא חזר, והם מהירו שוב. אלא שפה הם מהירים בלי לפנות אליו. למה אתה אומר שהוא בא, תראה צבע נחושיות, ואז הם היו כבי מכון? אבל זה לא מה שכתוב. כי אנחנו אומרים מה שכתוב. כתוב הוא שכשהם, כל שאלה שהיו מקשים, הוא היה מפרק. לא, לא, זה הגמרא מתארת מה שהיה אז. דחיה ואי לבי מדרש, הכל קושיא דהא ולילי רבנן, הוה מפרק להו. שימו לב, כל קושיא דהא ולילי רבנן, הוא היה מפרק, אז הוא לא בכלל הרבנן. כי בא מבחוץ, כמו שאמרתי לכם קודם, הוא לא מעורה בחברה. זה איזה צדיק שבא, עושה את הסיבוב, פותר להם את הבעיות והולך. כמו צדיק שבא, מתפלל על הגשמים ונעלם. זה האפיון. זה צריך להכיר את האיש. טוב, אומרת הגמרא, אמר לו, ענני, אני חוני. לא אמנו. למה לא? נשמע את כל הכבוד. ישבו עליך שבעה, היו הספדים, יש יום אזכרה, יש יום חוני.
ומזכירים אותך וכו' וכו'. מאיך התאיתי? מה, תחיית המתים הגיעה? מה הולך פה? אתה אולי צריך השפוז, כן? לא, זה לא יכול להיות. יש הרבה אנשים מסתובבים ואומרים, אני המשיח, כן? אבל הם לא... בעיה, זה לא יכול להיות. איך זה יכול להיות? עכשיו שימו לב איזה חלום בלהות התקיים בו. הרי הוא רצה לבדוק איך אדם ישן 70 שנה בחלום. אחרי 70 שנה הוא קם, מתממש משהו כל ימיו היה מצטער עליו. ומה הוא מקבל? איזה צער. הוא הולך, המשפחה שלו לא מכירה אותו. השטח, כל המקום מסביב, הוא לא מזהה שום דבר, הוא צריך לחפש את הדרך הביתה. כי הרי הם עברו דירה, מזמן כבר שינו את כל המתאר, כל העולם נשתנה. נכנס לבית המדרש, הדבר היחיד שהוא שומע, זה הם מדברים על השמועות הבהירות, שעכשיו השמוע הבהירה, כמו שהייתה בזמנו של חוני. כשהוא אומר, כן, בוא, אני חוני, אני יכול לשאת ולתת אתכם. אומרים, אתה לא שייך לדור שלנו בכלל, לא יכולים, מי אתה? לא מאמינים לך בכלל. אין, אתה לא חוני, נקודה. אתה לא קיים פה. חוני לא קיים היום. בתור איש, הוא קיים בתור דמות שהרשימה את בית המדרש, ודבריהם, אין נושאים נפשות לצדיקים, דבריהם הם זיכרונם. כמו שרשי קיים בבית המדרש, שבוא איזה אדם יגיד, רבי ישראל, אני רשי. יגידו לו, רבינו, כל הכבוד, רשי פה. זאת אומרת, לא, התענית זה לא בדיוק רשי, אבל בוא נגיד שמסכת אחרת, רשי הוא בדף, הוא לא באיש, כן? האיש רשי, הוא לא, זה לא מעניין אותנו. מה באת להגיד? מה? כן, אותו דבר עם הרמב״ם. הרמב״ם הוא בספר. זה כבר האישיות. עשתה את מה שהייתה, השאירה את מה שהשאירה, עברה לעולם האמת, היא חוזרת לפה, אין לה מה לעשות. חוץ מיעקב אבינו, שאומרת הגמור בתענית, היי, יעקב אבינו לא מת. מה הוא בחיים, מה זרו בחיים, אף הוא בחיים, יש לו תפקיד שלא ניכנס אליו עכשיו. כל האחרים עשו מה שהם עשו, עכשיו הם בגין זה מרוימים, מלמדים זכות. אבל הם לא, זה שהוא יהיה פה ותראה אותו כאן ועכשיו, זה בשביל ילדים, בשביל ספר של תמונות שאתה נותן לילד לקרוא. אין לך עניין באיש עכשיו. חולה יותר, יש לך קושיות, אתה יכול לשאול אותו שיישב, אבל הוא צריך להיות בסגנון הקיים. אם יגיד לך תירוץ לא טוב, תגיד לו רבנו, זה לא, ככה לא מתרצים רשי, בוא תראה, ספר מגיני שלמה, פני ישוע איך הם תרצו את הרשי. לא, זה דברים דחוקים מאוד, לא אפשר לשמוע את זה בכלל. זה המציאות, ככה זה יהיה. אשר על כן, אין לך עניין שרשי יבוא. גם לא בחלום. אז חוני, זה כל מה שהוא חלם שיקרה, ותראו איזה חלום בלהות. זה לא טרגדיה? טרגדיה, כל ימה מצטער על טרגדיה, זה לא יאומן. מה רצה המספר התלמודי ללמדנו בעניין הזה? זה דבר הזה שצריך לשאול אותו. כן, אנחנו היום שואלים שאלות. זה... אומרת הגמרא, אמרני, הוא לא אמנו, ולא אבדלה יקרה כדמי באי אלי. דיינו, לא עשו לו כבוד כמו שצריך. מה, הוא עודף כבוד? לא עשו לו כבוד כמו שצריך. טוב, שלא עשו לו כבוד. אז מה? הוא לא יכול היה לסבול את זה. הוא איבד את המעמד של מה שהיה חוני של פעם. אדם שאיבד את המעמד של מה שהיה פעם, לא יכול לסבול את הקיום הזה. מה עשה? חלש דעתי, ביי רח מיומית. הלא חלישות הדעת. התפלל לקדוש ברוך הוא, אמר, ריבונו של עולם, אני רוצה למות. אז הוא מת. אמרת אם לא היה מתפלל, מה היה קורה? לא היה מת. היה חי. כן, זהו, אחרי 70 שנה, מה תעשה? אלן תמות. אתה יכול להמשיך להתקדם. אין? זאת אומרת, מישהו שכבר חרג מהתחום הטבעי של החיים שלו, עקרונית יכול לחיות, אבל החיים שלו הם מיטה אחת גדולה. איזה חיים אלה? חיים... שאפילו אתה, גם אם אתה לא איש שהוא מנהיג החברה, מנהל, שותף באופן פעיל, אבל על כל פנים יש לך אחריות כלפי האנשים, אם אף אחד לא מכיר בך, אף אחד לא מתייחס אליך, לא נזקק לך, אם אין לך שום זיקה, לא לבית המדרש ולא למשפוחה, בוודאי ובוודאי לא למה שקורה מסביב, אין לך צורך בחיים. אז זה מה שמסכם את הגמרא, אמר רב, היינו דעה מראין שאו חברותה או מיטותה. אם אין לך חבר, אין לך מה לחיות. עכשיו, כל אחד יש לו איזו התחברות לחברה, אבל פה אין לו כלום. אז כיוון שאין לו כלום, הוא התפלל לקדוש ברוך הוא שימות. אז זה ההגדה, ואנחנו צריכים להבין. אתם רואים קודם כל את הפער העצום בין ההגדה הבבלית ובין ההגדה בירושלמי.
או בניסוח אחר, במקום שהירושלמי מסיים, שם ההגדה הבבלית מתחילה בתיאור הילוך, החשיבה של בן בנו של חוני. אבל מה פשר כל הסיפור הזה? מה זה בא ללמדים? אז היום שאלנו שאלות, בעזרת השם, שבוע הבא לא ישיר, בעוד שבועיים בעזרת השם, תן לזה הסבר.